אוקיי, בדרך לוירג'ין אנחנו נתקלנו בגן עדן הזה שנמצא ממש קרוב לעיירה וירג'ינה, וזה משהו מדהים, וגם כנראה של השלגים שמפשירים פה. ממש יופי. הלו, גברת זנה, מאיפה הצצה? תראי, לא היה רע פה לעשות רכיבה על אופניים. יש פה שבילים מדהימים. יפה. אז בוא נשאר. אני רוצה להיזכר במקום הזה להרבה זמן, כי המקום הזה הוא חלומי. איזה יופי. אפשר להשאיר אותך פה, אני אחזור לסלוניקי. אתה מבטל עליי בקלות, אה? לא, אבל זה מקום שאת תתחברי אליו. יאללה, תוריד רגע.